יהי שלום במחוזותיך, יהי שלום במחוזותיך, שיפתחו נא כל דרכיך, שיפתחו נא כל דרכיך, עוד תקבל מנת חלקך, עוד תקבל מנת חלקך, תגיע למחוז חפצך, תגיע למחוז חפצך, ויבורכו כל אוהביך, ויבורכו כל אוהביך, שלווה מרחפת מעליך, שלווה בארמונותיך, ויתגשמו חלומותיך, וינוסו כל פחדיך, כי כל הטוב עוד לפניך, כן כל הטוב עוד לפניך. יהי שלום במחוזותייך, שיפתחו נא כל דרכייך, ויבורכו הן שתי ידייך, חייל שלך אני מאחורייך, ניצוצות בתוך עינייך, זוהרת ככוכב הליל, את טהורה את אשת חיל, את גיבורה את אשת חיל, ויתגשמו חלומותייך, ותגדלי את ילדייך, וכל הטוב עוד לפנייך, כן כל הטוב עוד לפנייך. תפילה בשבילי היא דבר רחב, והפרשנות שלי לתפילה היא מאוד מאוד רחבה. אני חושב שכל זמן שאתה מנסה לדייק את עצמך ולומר משהו בכנות, עצם הניסיון שלך הוא תפילה. זה לא משנה אם בסוף תצליח להגיד משהו בכנות, אבל כל זמן שאתה מנסה להיות כן בתפילה שלך, לדייק את הכוונות שלך, אתה נמצא בתפילה, ואז באמת פורץ ממך הקול האמיתי שלך. זרימה ותודה של שפע,